שלום לכולם, היום אנחנו לומדים על תחבולה מאוד יפה שנקראת מסע ביניים. והמסע ביניים זו דוגמה מצוינת למה לא למהר במשחק. שימו לב על הדוגמה הזאת, שימו לב, המצב החומרי הוא שווה. לכל אחד מהצדדים מלכה, צריח ופרש ושישה חיילים. עכשיו תור שחור. הוא שם לב שהמלכה שלו לא מוגנת והלבן רוצה לאכול אותה, והוא יכול לעשות פה שני דברים, או לברוח עם המלכה אחורנית, ואז הוא ממשיך לשמור על הצריח שלו נגד הצריח האויב, וזה נראה פחות או יותר שווה. אבל שחור אומר לעצמו, למה? בוא נחליף מלכות, ואחרי זה אולי אפילו נזכה בצריח הלבן. אני אוכל את המלכה, החייל יאכל אותי, ואז אני אוכל את הצריח וינצח את המשחק. ושחור לוקח את המלכה, ושימו לב עכשיו מה אתם עושים פה בלבן. כמובן שממש מתחשק מיד לאכול את המלכה, וזה לא טוב, זה יביא להפסד. במקום זה אפשר להסתכל על הלוח ולהגיד, למה למהר? למה למהר? אני יכול לאכול את המלכה גם בתור הבא. במקום זה, בואו ניקח במסע ביניים את הצריח השחור, ועכשיו אנחנו מאמנים שח. הרבה ממסעי הביניים זה שח ביניים, כי אין לה זמן ליריב מה לעשות. וכשהמלך יזוז, עכשיו אני יכול בשקט להתפנות, לקחת את המלכה, הרווחתי צריח וזכיתי בקרב. שימו לב, דוגמה שנייה למסע ביניים ברעיונות דומים, שימו לב טוב. עכשיו אנחנו ממש בסיום, ופרש. רץ הרצים השחורים פה, וחייל אחד, והמלך השחור נמצא פה, מאיים על הפרש הלבן. יש לנו פה עוד חיילים, ויש לנו עוד רץ לבן שנמצא כאן. ועכשיו שימו לב, העמדה היא שווה. לכל אחד מהצדדים רץ, פרש ושני חיילים. עכשיו תור לבן, ועוד פעם, הרבה שחקנים היו באים ואומרים, בוא נאכל את הרץ. רק מה הבעיה? אם אתם תאכלו את הרץ, המלך יכול לאכול את הפרש, ולא יוצא מזה כל כך הרבה. שימו לב טוב, יש כאן אפשרות אחרת, אפשרות פשוט לבוא ולהגיד, אם הולכים לקחת לי את הפרש, בואו אני אעשה מיד קודם כל שח, ואז אני לא מפסיד את הפרש סתם, אני עושה מסע ביניים, נותן לשחור או לברוח או לאכול לי את הפרש, אבל עכשיו הוא לא אכל לי את הפרש סתם, עשיתי מסע ביניים והרווחתי את החייל. ועכשיו אני מתפנה לקחת את הפרש, ונשארתי עם חייל יותר, והאמת היא שאני אוכל לקחת גם עוד חייל, אבל מה שחשוב זה שידעתי שאני הולך להפסיד את הפרש, אז עשיתי מסע ביניים, ובמקום לאכול ישר כלי אחר, הקרבתי את הפרש על חייל וזכיתי בחייל. ושימו לב טוב, בואו ניתן גם דוגמה לפעמים לאיך מסע ביניים מאפשר גם לעשות מת מהיר. שימו לב עכשיו, הלבן עם המלך המוגן יחסית, יש לו מלך מוגן, ושימו לב לחייל הקטן הזה, שיש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב בהתקפה על המלך. שימו לב,
מלכה, צריח, ושימו לב מה קורה פה, זאת העמדה. הלבן רוצה לעשות פה שחמט, אבל עוד פעם, אם נסתכל על העמדה, לשחור יש צריח יותר, והוא הגיע עם הצריח לכאן ורוצה להחליף כלים. אז בואו נסתכל למה החייל הזה כל כך חזק. הוא לא נותן למלך לברוח. אם לבן היה משחק רגיל, הוא היה בא ואומר לעצמו, בואו ניכנס עם המלכה לכאן, יש לי כאן סוללה, ואני אעשה כאן שחמט, שחמט או שחמט, וזה נראה בדרך לניצחון. אבל מה הבעיה? שבינתיים שחור ייקח לו את הצריח, לבן לא יכול לעשות שחמט כי הצריח ייקח, וכשהמלכה לוקחת את הצריח, עכשיו המלכה השחורה לוקחת את החייל, ההתקפה מסתיימת, וכמובן שלשחור יש כאן יתרון עצום. אז מה עושים פה? איך לבן יכול בכל זאת להמשיך את ההתקפה בלי לתת לשחור זמן להחליף כאן כלים? שימו לב, תסתכלו דקה על העמדה, ותראו מה קורה כאן, איזה מסע ביניים יפהפה לבן עושה כאן. זה גם שילוב של משיכת כלי אויב. הלבן מקריב את הצריח שלו, מאיים שח, לא נותן למלך שום מקום לברוח, אלא רק, אתם רואים, הוא לא יכול לברוח, הוא חייב לאכול את הצריח. בזכות מסע הביניים הזה, הרווחתי מסע, הרווחתי טמפו, זמן, ושימו לב טוב, אני ממשיך עכשיו עם המלכה בשקט, בלי שלצריח יהיה זמן להפריע לי, שח, וכשהמלך זז, מת עם מלכה וחייל, איזה יופי, אם בזכות המסע הביניים הזה, ראינו 3 דוגמאות, שימו לב, לא למהר, תמיד לחשוב בין מסע למסע, כל מסע יוצר עמדה חדשה. עד כאן מסע ביניים.